בירת סעודיה, כמובן מצוידים באזרחות נוספת, לא ויתרו אתמול על טקס הדלקת נר ראשון של חנוכה, מראה לא שגרתי. נכון. רועי קייס, שלום. מראה שמחמם את הלב, ואת יודעת, אנחנו מדברים לא אחת על הסנטימנט בעולם הערבי נגד ישראל בעקבות המלחמה בעזה, ועצם זה שאת יודעת, ישראלים, גם עם אזרחות זרה, מדליקים נר ראשון של חנוכה, זה מלמד שאולי יש עוד תקווה, ואני חושב שזה אולי הסיפור הגדול. ראינו בשנים האחרונות את סעודיה נפתחת יותר ויותר בכל מה שקשור גם ליחס ליהודים, ולכן יש פה באמת, אני חושב, הרבה מאוד פוטנציאל. אנחנו שוחחנו עם יעקב לופט, הוא מעשה המדריך שהדריך את אותם ישראלים, אותם אמריקנים, יהודים שהיו בסעודיה ובאומן, וסיפר לנו על החוויה שלו להדליק נר ראשון של חנוכה בריאד, בירת סעודיה. הנה הדברים שהוא אמר לנו.